אהלן חברים וחברות, אנחנו עם עוד סיכום יומי של שוק ההון. תמיר פיבונאצ'י טריידרס כאן. לייק, סאבסקרייב וישארו איתי עד סוף הסרטון. כמו בכל יום, כמו בכל סיכום יומי, גם היום אנחנו נעבור על הספי, על הקיו, על הדאו ג'ונס, IWM, אפל, ביטקוין, טסלה, אנווידיה. בואו נתחיל עם הספי. עוד יום עבר, דוג'י. נר פנימי, שני ברציפות, חברים וחברות. משהו גדול עומד לקרות. כרגע הספי נמצא בחוסר החלטיות. וכל עוד השוק נמצא בחוסר החלטיות, מה זה אומר עלינו? שגם אנחנו צריכים לשבת בצד ולחכות בסבלנות. אנחנו לא חייבים לסחור כל יום, לא חייבים ללחוץ על הבית, לא חייבים ללחוץ על הסל, לא חייבים. זה חלק מהיופי בלהיות סוחר מקצועי. אנחנו לא חייבים לקחת כל טרייד שאנחנו רואים, אנחנו לא חייבים לסחור כל יום. מה שכן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה אם? מה אם נראה פריצה מעל 496? אנחנו נראה את 504 למעלה, ואז 514 יחד עם הקו מגמה העליון הזה. עכשיו צריך לשאול את עצמנו גם, מה אם? מה אם אנחנו נשבור את 490? קרוב לוודאי, סבירות גבוהה מאוד שאנחנו נפגוש את האזור הצהוב כתמיכה, את 484. האזור הצהוב הזה זה האזור החשוב ביותר של תמיכה והתנגדות. לא רק לספי, אלא לכל דבר שאנחנו רוצים לסחור, בין אם זה ספי, בין אם זה קיוז, בין אם זה פורקס, בין אם זה קריפטו, בין אם זה מניות, כל דבר שאנחנו רוצים לסחור בכל מסגרת זמן. בין אם בדיי טרייד, בין אם בסווינג טרייד, בין אם בשביל לונג, בין אם בשביל שורט. ה-FTI version 5 מעדכן את עצמו אוטומטי בכל סגירה של נר. וגם כמובן האזור הצהוב, כל הפיבונאצ'י levels, כל רמות התמיכה וההתנגדות של הפיבונאצ'י, גם הטרנד ליינס, גם קווי המגמה הללו מעדכנים את עצמם באופן אוטומטי. האזור הצהוב בספייק, כמו שאתם רואים, היה אזור התנגדות מאוד מאוד חזק, פרץ. כנראה שאנחנו צריכים לבדוק אותו חזרה כתמיכה לפני הלג הבא, לפני המגמה עלייה הבאה. QQQ, כמו שאתם רואים, חוסר תזוזה מוחלט, תזוזה צידית, חוסר מגמה, לא חוסר תזוזה, חוסר מגמה, זה יותר נכון להגיד, קרוב לשבועיים פלוס, פשוט זז הצידה. 422 מחזיק את תמיכה, 430 התנגדות. כל מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו עכשיו זה, מה אם? מה יקרה אם השברים, הקונים של ה-QQQ ייכנסו בפול פאוור חזרה? 440, 452, וכן, אנחנו גם נראה את 460, 470 למעלה. אבל תמיד צריך להתכונן גם לצד השני, נכון? אנחנו אף פעם, אסור לנו להיות משוחדים לכיוון אחד, וזה בכלל לא משנה מה אנשים אחרים חושבים, זה לא משנה מה רושמים בעיתונות, זה לא משנה מה אנחנו רואים ביוטיוב, בטוויטר, או בכל מדיה חברתית, או בכל קבוצה אחרת. אנחנו כל הזמן צריכים לשאול את עצמנו מה אם. מה אם לפרוס את 430? מה אם 423 להחזיק? אם 423 להחזיק, אנחנו בדרך לבדוק את האזור הצהוב כאזור תמיכה. האזור הצהוב היה אזור התנגדות, עכשיו הוא יהיה אזור תמיכה במידה ו-422 יישבר כלפי מטה. אבל עד שלא נראה תנועה משמעותית, פריצה מעל 430 או שבירה מתחת ל-422, אנחנו פשוט צריכים לשבת ולחכות, גם אם זה ייקח כמה ימים, גם אם זה ייקח כמה שבועות, הכל בסדר. גם אם נראה כל פברואר תנועה צידית לאורך ולרוחב כל השוק, אז כל פברואר אנחנו נשב ולא נעשה כלום. לא חייבים. זה כל היופי. זאת העבודה שלנו, אנחנו הבוס של עצמנו, אף אחד לא מכריח אותנו לסחור. תראו את הדאו ג'ונס, גם תנועה צידית, בשישה, שבעה ימים האחרונים, אתמול, יום שלישי, קיבלנו נר פנימי, ככה זה נראה, ככה הדאו ג'ונס נראה, בתוך יומי. תראו את הספי איך נראה בתוך יומי, שני, שלישי, פשוט תנועה צידית, לא מוגדרת, לא ברורה,
תראו את ה-QQQ, תנועה צידית לא ברורה, ה-QQQ, אתם רואים? איך ה-FTI, ורז'ן 5, מעדכן את עצמו, לפי הטיימפריים שבו אנחנו סוחרים, הנה האזור הצהוב של ה-65 דקות. למה 65? כי שישה נרות של 65 נותנים לנו נר שלם יומי. ה-IWM ב-65 עדיין נמצא בתוך מגמה יורדת, אבל קיבלנו פה איזשהו buy signal. זה לא אומר שאנחנו צריכים להיכנס ללונג, זה רק אומר שאם היינו בשורט עד עכשיו על ה-IWM, זה אומר הגיע הזמן לנהל את השורט בצורה חכמה יותר ומהודקת יותר, כי יש מצב שאם אנחנו ניכנס לתוך האזור הצהוב הזה ב-65, אנחנו נבדוק את הקו מגמה העליון הזה, ואם נצליח לפרוץ אותו, מה אז יקרה? אנחנו ניכנס לתוך האזור הצהוב ביומי, ואז אנחנו כנראה נגיע לכבול העליון של האזור הצהוב ב-198, אבל בסך הכל, IWM מראה חולשה. אני רוצה לראות סקירה שבועית מעל האזור הצהוב, מעל 200, ואז אולי נתחיל להסתכל שוב פעם על הרסל 2000, על מניות ספציפיות ללונגים. MAGS, Magnificent 7 ETF, תעודת הסל שעוקבת אחרי Magnificent 7, לדעתי אפשר להוציא טסלה משם, אבל זו רק דעתי, אני לא יודע מלכתחילה למה טסלה נמצאת ב-Magnificent 7, אבל מי אני? אני רק עוקב אחרי המחיר, אני מנסה לקרוא את המחיר, כרגע Magnificent 7 נמצאת בתוך מגמה עולה, שני דוג'ים רצופים, כנראה שהשברים של המגניפיסנט 7 צריכים מנוחה. אנחנו תכף נעבור על כל אחת ואחת מהמניות הללו. הביטקוין, שימו לב, תנועה צידית, שום דבר בביטקוין, נמצא בתוך האזור הצהוב. האזור הצהוב הזה היה אזור תמיכה. עכשיו שוב אנחנו בתוך האזור הצהוב, וכשהמחיר נמצא בתוך האזור הצהוב, ושוב פעם זה לא משנה מה אנחנו רוצים לסחור, באיזה טיים פריים אנחנו רוצים לסחור, אם אנחנו רוצים לסחור שורט, לונג, דיי טרייד, סווינג, אם אנחנו נמצאים בתוך האזור הצהוב, זה אומר no trading zone, פשוט לא לסחור. איתריום מנסה להיכנס חזרה לאזור הצהוב, אבל שוב פעם, זו הגדולה של ה-FTI version 5. בקליק אחד הוא נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים. תחשבו על ה-FTI version 5 כמתורגמן, לדעתי הטוב ביותר, עם רמת הדיוק הגבוהה ביותר, עד 85% דיוק. לאן מחיר הולך מכאן? האזור הצהוב, התנגדות, פרץ, לא הצליח לשמור על עצמו, ועכשיו שוב פעם התנגדות. כן, וזה עובד על כל דבר, זה עובד גם על סחורות, תראו את הגולד, נאבק עם האזור הצהוב, יש לנו את כל האזור הצהוב הזה, אנחנו צריכים לראות סגירה שבועית מעל ה-20.55, ואז אולי נתחיל לקחת לונג, אבל כרגע זה שום דבר. ה-XLE נאבק, הוא עדיין נמצא בתוך האזור הצהוב, ומעבר לזה ה-XLE נמצא בתוך מגמה יורדת מאוד ברורה, החל מספטמבר. אז עד שלא נראה פריצה שבועית מעל הקו מגמה הזה, אפשר קצת לדייק אותו יותר, כל מה שאנחנו צריכים זה להגיד לו, תחשב לי את הקו מגמה הזה לפי פיבונאצ'י אחד מתחת. והנה אנחנו קצת יותר מדויקים, נכון? אז כל אנחנו נמצאים מתחת לקו המגמה הזה, בתוך האזור הצהוב, שום דבר על ה-XLE. אפל! ולפני שאנחנו מדברים על אפל, כל מה שאני מבקש, חצי שנייה מזמנכם ללחוץ על הלייק, ללחוץ על הסאבסקרייב ולהעביר את הפרומון להכל, כדי שלא תפספסו. כל יום 8:30 בבוקר אנחנו עולים ללייב ומתכוננים ליום המסחר הבא. 8:30 בבוקר שעון ניו יורק כמובן. אז תלחצו על הפרומון, תעביר אותו להכל. אפל נכנסה חזרה לתוך האזור הצהוב, מנסה לברוח מהאזור של ה-180, אנחנו עדיין לא מחוץ לסכנת הדאבל טופ הזה באפל. יש פה דאבל טופ מסיבי ביותר ביומי,
שבירה, סגירה שבועית מתחת ל-180 והסתברות מאוד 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 גבוהה שאנחנו נראית 167. בגלל זה השברים, הקונים של אפל עושים כל שביכולתם להתרחק מה-180. בואו נראה אם נצליח לסגור שבועי מעל 190 או אפילו מעל 193, ואז אנחנו יכולים להגיד שאנחנו די מחוץ לאזור הסכנה, ואז אפשר לקחת חזרה לונג על אפל, ואז צריך לשאול את עצמנו, אפל לאן? אז אנחנו נשאול את עצמנו ואנחנו יכולים לשאול את ה-FTI ורז'ן 5. תחשבו על ה-FTI ורז'ן 5, כרגע נמצא בגרסתו החמישית, עדכונים נוספים בימים הקרובים, בשביל שהוא יהיה מדויק יותר, תחשבו שנרות, זה לא משנה אם זה נרות או גרף קווי, זו השפה שהשוק מדבר. זו השפה שהשוק כותב. זה א' ב' של שוק ההון. כך הוא מדבר. וזה לא משנה אם אנחנו רוצים לסחור את אפל, טסלה, ספיי, ביטקוין, פורקס. הכל זה נרות. למה? כי זו השפה הבינלאומית של השוק. אז א', אם אנחנו לא יודעים לקרוא את השפה הזאת, אז כנראה שאנחנו לא צריכים לסחור, אנחנו צריכים להפסיק ולהתחיל ללמוד את השפה הזאת, כי אחרת יהיה לנו מאוד מאוד קשה להיות רווחיים ומקצועיים בתור סוחרים. ולכן גם פיתחתי את ה-FTI version 5. תחשבו על ה-FTI version 5, לא כאינדיקטור, זה המתרגם, כמו הגוגל טרנסלייט, או כל טרנסלייטור אחר. במקרה הזה, כל טרנסלייטור אחר לא נותן לנו את התרגום של העתיד. הוא נותן לנו תרגום מה כבר נאמר. מה כבר נאמר, אני יודע. אני יכול להסתכל שמאלה ולהבין מה השוק כבר אמר לי על אפל. אפל הייתה ב-167, יש לה פה, הגיע לכל האזור הזה של 195-197, אזור התנגדות מאוד חזק, אני יודע להסתכל שמאלה, אני יודע לקרוא את מה שכבר נאמר. אני רוצה לדעת לקרוא את מה שעדיין לא נאמר. וזה מה שה-FTI version 5 מנסה לתרגם לי. הוא נותן לי את הכל, הוא נותן לי את כל אזורי התמיכה וההתנגדות של פיבונאצ'י. הכל זה פיבונאצ'י, כל מה שקשור למסחר, חברים וחברות, הכל סובב סביב פיבונאצ'י. כי זה הכלי היחיד שמחיר מחושב על פי רמות תמיכה והתנגדות עתידיות של פיבונאצ'י. אתם לא חייבים לסמוך עליי, וזה בסדר גמור אם אתם לא סומכים עליי, כי אני לא רוצה שתסמכו עליי בעיניים עצומות. תעשו את המחקר הזה בעצמכם. זה מחקר שאני עשיתי במהלך השנתיים הראשונות שלי בתור סוחר. חיפשתי את הכלי שיעזור לי לתרגם את שפת השוק בצורה הטובה ביותר. ולכן יש לנו את ה-FTI version 5, יש לנו פיבונאצ'י, יש לנו קווי מגמה מבוססי פיבונאצ'י. בואו ניכנס לסטינגס. הכל סובב סביב פיבונאצ'י, גם הקווי מגמה סביב פיבונאצ'י, וכמובן יש לנו buy, sell signal, ויש לנו את הסטופ לוס. מטה, אם אנחנו נמצאים בלונג על מטה, זה הסטופ לוס שלנו, הקו הירוק, 452. מתחת לזה כנראה שאנחנו הולכים לבדוק את האזור הצהוב כתמיכה. מייקרוסופט ממשיכה לזוז הצידה. המשכיות לונג על מייקרוסופט מעל 415, ואז אנחנו נראה את כל 426, 433, 440, שבירה מתחת ל-402, אנחנו נבדוק את האזור הצהוב הזה כאזור תמיכה, כמו שאתם רואים זה היה אזור התנגדות מאוד חזק, נכון לכרגע, תראו גם את AMD, שברים מחזיקים, אבל זה נראה שהשברים די רוצים הפסקה, וזה בסדר גמור. AMD עדיין נמצאת בתוך תעלה עולה מאוד מאוד חדה, אבל אם אנחנו מסתכלים, ואם אנחנו עושים קצת זום אאוט, זום אין, בשביל לראות מה קורה עם המחיר, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה עלייה חדה מתחילת ינואר, הגענו פה לאזור התנגדות מאוד חזק, נכון? אנחנו נשים פה קו בכל ה-180 הזה, אזור התנגדות מאוד חזק,
ונכון לכרגע יש לנו גם שיאים יורדים, יש לנו את השיא הזה, ויש לנו את השיא הזה, שיאים יורדים, חברים וחברות, יש לנו פה דאבל טופ, דאבל טופ על AMD. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה אם AMD תסגור את השבוע מתחת ל-165, מה אם AMD תסגור את השבוע בתוך האזור הצהוב הזה? זה אומר שהדאבל טופ הזה נכנס לפעולה, ואנחנו כנראה גם נראה בהסתברות מאוד גבוהה את 133 למטה. שופיפיי, תנועה צידית, שום דבר מעניין בשופיפיי במהלך החודש האחרון, יש לי פה התראה להיכנס ללונג על שופיפיי, אבל אני רוצה לראות סגירה שבועית מעל ה-84, עד אז שום דבר מיוחד על שופיפיי. טסלה, מה עושים עם טסלה? אז כן, היה לנו יום ירוק, 2.2% למעלה, אבל נר אחד, לא משנה כמה חזק הוא, לא משנה כמה גדול הוא, לא משנה מה אנחנו חושבים על המניה, לא משנה מה אנחנו חושבים על החברה, ולא משנה מה כולם חושבים מסביבנו. הדבר היחיד שמשנה זה מה השוק אומר לנו ומה השוק מסביר לנו על טסלה. ואם אנחנו לא יודעים לקרוא את שפת השוק כמו שצריך, בשביל זה יש לנו את ה-FTI version 5. קליק אחד, ומה אנחנו רואים? זה הרבה יותר פשוט לקרוא, נכון? יש לנו את הסל סיגנל, יש לנו את הקו האדום, עדיין מתחת לסל פרשר, לחץ מחירות חזק מאוד עדיין בטסלה, בתוך תעלה יורדת מאוד חדה, מתחת לאזור הצהוב, מה זה אומר? אם אנחנו רוצים להיכנס ללונג על טסלה, אנחנו צריכים לחכות. לחכות למה? לדעתי, רק סגירה שבועית מעל ה-197, ואז אולי אפשר יהיה להתחיל לאט לאט, טיפין טיפין, להתחיל להיכנס ללונג על טסלה, אבל יש לנו את האזור הצהוב הזה, והאזור הצהוב הזה נכון לכרגע נמצא 13%. שימו לב, 13% מעל טסלה, וכן, 13, מספר פיבונאצ'י, חברים וחברות, לא משנה איך ננסה לסובב את זה, כל מה שקשור למסחר, הכל סובב סביב פיבונאצ'י, ולכן ה-FTI version 5 כולו מורכב סביב פיבונאצ'י, והוא מתעדכן אוטומטית בכל סגירה של נר, הפיבונאצ'י מתעדכנים, כל רמות התמיכה והתנגדות של פיבונאצ'י מתעדכנים, הקווי מגמה מפוססי פיבונאצ'י מתעדכנים, ה-Buy Sell Signal מתעדכנים, גוגל נמצאת בתוך האזור הצהוב, זה אומר ה-No Trading Zone, יש לנו את ה-Earnings Gap הזה ב-151, רק סגירה שבועית, סליחה, רק סגירה שבועית מעל 145, ואז נתחיל לקחת לונג לכיוון הגאפ הזה, כמובן, הכל על דעתי בלבד, כמובן בעזרת ה-FTI version 5, אמזון, שני נרות דוג'י, אחד אחרי השני, זה אומר כלום. אם אנחנו נמצאים בלונג על אמזון, זה הסטופלוס שלנו, הקו הירוק הזה, 165.70, מתחתיו, שזה גם רמת פיבונאצ'י, 165.60, מתחתיו אנחנו נבדוק את האזור הצהוב הזה כאזור תמיכה. אם אנחנו רוצים המשכיות לונג על אמזון, אנחנו צריכים לחכות לפריצה של 172, כמו שאתם רואים, טרנד ליינס, קווי מגמה, יחד עם פיבונאצ'י, נותנים לנו אזורי תמיכה והתנגדות עתידיים. NVIDIA סגרה את הגאפ של יום שני, שני דוג'ים רצופים, עדיין אנחנו בתוך תעלה עולה, אנחנו עדיין מעל הקו הירוק, אנחנו עדיין מעל האזור הצהוב, זה אומר דבר אחד, שהשברים עדיין נמצאים בשליטה מוחלטת על NVIDIA. לא להתווכח עם המחיר, לא להתווכח עם השוק, השוק תמיד, תמיד, תמיד צודק. נטפליקס, מאז הארנינגס גאפ, פשוט זזה הצידה. ה-555 מחזיק. מתחתיו, יש לנו את הסטופ לוס. מתחתיו, אנחנו נבדוק את
אזור הצהוב כתמיכה, אם אנחנו רוצים המשכיות לונג על נטפליקס, אך ורק פריצה, סגירה שבועית מעל 580, ואז כל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחרי מה שה-FTI מתרגם לנו, את התנועה העתידית של השוק. אנחנו עדיין מעל קו מגמה הזה, פריצה מעל 580, אנחנו נראה את 610, 650, והלאה, והלאה, והלאה צפונה. שוב תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם מצאתם אותו מעניין, לייק, סאבסקרייב, ולא לשכוח להעביר את הפעמון לכל, כי אנחנו עולים ללייב, כל יום 8:30 בבוקר, שעון ניו יורק, מתכונן ליום המסחר הבא, עד אז, שמרו על עצמכם.